אמץ לוחם זה פרויקט שאנשי אלעל קודם כל עושים עם כל הלב והנשמה. אוהבים את האנשים מהגדוד, ויש פה די הרבה הזדמנויות שאנשים נפגשים. אני בתור מגד מרגיש שכל בעיה שיש לי, שאני לא מוצא את הפתרון הקונבנציונלי, אני תמיד יכול לפנות לאנשי אלעל, ואנחנו ביחד חושבים על פתרונות יצירתיים. יש פה קבוצה של אנשים שמייצגים את כולם, שהם בכלל מרגישים של לנסוע ולהביא אוכל לגדוד בשטח, זה בכלל חלק בלתי נפרד כמו להכיל את החבר'ה פה בחברה. נוסעים עם כל הלב והנשמה לגדוד לשטח, עם אוכל חם. אוכל! חברת אלעל הגיעה, אוכל! אנחנו באים לגבול עזה ככה באמצע היום, עושים קצת שמח לחיילים שנמצאים כאן. אני אוהב את החיילים, החיילים האלה כמו הבנים שלי, לאיפה שהם ילכו אני אלך אחוריהם, ביום ובלילה, באש ובמים. השביל הזה מתחיל כאן. תודה רבה לכם על הכל, באמת, בסדר, מה זה שמח, תודה רבה. בעצם זה שהיום מגיעות לפה דיילות, ומגיעים אנשים על אזרחי, שנציגים של חברת אלעל, נותן ופותח את החיילים את העיניים, שיש מישהו ששומר עליהם ומישהו שאיתם. השביל הזה מתחיל כאן. יש פה אנשים בגדוד שעובדים בחברת אלעל, בקטעים מסוימים, במצבים מסוימים. אנחנו מאפשרים להם, באמת בשמחה, להשתלב פה בעבודות. אנחנו לא עושים פה טובה לאף אחד, אנחנו פשוט מרגישים שאנחנו מאוד שמחים שהם באים, זה מאוד טוב להם וזה גם מאוד טוב לנו. קיבלתי חופשה מיוחדת מהמגד, בגלל שיש לי בעיות כלכליות בבית, ויצאתי לעבוד, לעזור למשפחה וגם לעצמי, והגעתי לכאן לאלעל, והם קיבלו אותי בזרועות פתוחות. אם הייתי בחוץ, לא הייתי עובד בשום מקום אחר. הגדוד הוא משפחה, וכמו במשפחה, כולם עוזרים לכולם. יש לנו חייל במחלקה, חייל בודד מרוסיה, נקלע לחובות. זה שהתקשרנו לאלעל ורק סיפרנו להם על הבעיה, ישר, באמת, בזרועות פתוחות פשוט עטפו אותנו והיו מוכנים לעזור לנו. באנו 10 חיילים לפה, למטבחים פה. וואלה, שמחנו, שמחנו לבוא לעבוד פה. כשאתה עוזר למישהו, התחושה, באמת, הכי טובה שאפשר. כי אתה עוזר לחבר הכי טוב שלך, איזה סיבה שלא יהיה לך תחושה טובה. בעיני זה דבר מדהים, גם כי הוא מבטא את הערבות ההדדית שבין החברים למחלקה, וגם העניין שאלעל באמת מאפשרת לך לעשות ככה איזה ריכוז מעמד ולסייע לחייל, וזה בסוף מאפשר להם להישאר לוחמים, זה חשוב להם, והדבר הזה בהחלט מאפשר להם את השירות איתנו. אני חושב שהרעיון עצמו של אמץ לוחם הוא רעיון מאוד יפה. יש בו מהות ערכית, יש בו שדר החוצה ושדר לא פחות חשוב פנימה. פרויקט שכל חברה עסקית נכון לה באמת מהזווית שלה אפילו, לא מהזווית של הלוחמים, שזה ברור שזה דבר טוב, להיות משולב בפרויקט הזה. ואני, כל מי שמשוחח איתי על העניין, אז אני בלב שלם ממליץ על זה, כי אני חושב שהדבר הזה הוא מאוד משמעותי, מאוד יפה, מאוד מרגש.